לי קוראים איתי מטמון, למי שלא מכיר ונמצא פה פעם ראשונה. אני רואה פה כמה שמות חדשים, אני רואה פה גם כמה שמות מוכרים. אני מעביר סדרה של כמה שיעורים בנושאים שונים בתקופה הזאת. אני מזכיר שכל השיעורים פתוחים חינם למי שרוצה. אתם יכולים להיכנס גם לשיעורים המוקלטים, גם לשיעורים החיים וגם לשיעורים הבאים שעוד יהיו. וכדאי לעקוב ולהתעדכן בתאריכים, כי לא להכל פרסמתי תאריך עדיין. גם השיעור הזה היה בספק, אני ככה עם שאריות של צרידות, אבל חזר לי קצת הכל, אני מקווה שהוא יחזיק מעמד. אם ראיתם את ההקלטות של השיעורים הקודמים, אתם רואים שגם שם הקול שלי לא משהו, אבל אנחנו נעשה מאמץ. טוב, יאללה, אז אני ניגש לענייננו בשיעור הזה. המטרה שלנו היום, ואני מסתכל פה לפעמים על המסך כי יש לי את הסיכום או את התכנים העיקריים של השיעור שאני לא אפספס כלום. אני רוצה לעבור איתכם על הטכניקות השונות בגיטרה חשמלית, כשהמטרה שלנו היא להכיר את הטכניקות העיקריות בגיטרה, בעיקר גיטרה חשמלית. רוב הטכניקות נכונות גם לגיטרה אקוסטית, וחלקן גם לגיטרה קלאסית, אפילו שהרבה מהטכניקות פחות נהוג להשתמש בהן בגיטרה קלאסית. עכשיו, אני רוצה לגעת בהמרון ובפול-אוף ובטריל ובסלייד ובבנדים וויברטו ופלמיוטינג והרמוניה טבעית והרמוניה מלאכותית וטרמולו וסוויפ וטאפ ווומי בר ואולי קצת גוסט וסקראץ' ודאבל סטופס, הרבה דברים. אני לא בטוח שנספיק את הכל, נראה מה נספיק בזמן המוגבל שיש לנו, בערך שעה וקצת. אבל בגלל שבאמת אני נוגע בהמון טכניקות שונות, חשוב להדגיש שהמטרה של השיעור הזה זה לא לצאת מכאן שאתם שולטים בכל אחת מהטכניקות. כי כל טכניקה היא שיעור בפני עצמו אמור להיות, ואחרי תרגול, בדרך כלל אני אוהב לחזור לזה בשיעורים אחרים, מתקדמים יותר. המטרה היא לאו דווקא לשלוט עכשיו, מה זה לאו דווקא? הלוואי שהייתי יכול בשעה אחת ללמד את כל הטכניקות ותשלטו בהן ברמה גבוהה, אבל המטרה שלנו כרגע היא להכיר את הטכניקות האלה, להיות מודעים אליהן, ואני כן רוצה לתת לכם גם כמה דגשים טכניים לגבי כל טכניקה, גם שתכירו את השם ומה זה אומר, וגם אולי כמה טיפים, כמה דגשים בשביל המשך לימוד של הטכניקה הזאת, כדי שתוכלו להתחיל להשתמש בה לבד, בסדר? אז אני אעבור על כל הטכניקות, ואנחנו נתחיל ישר, קודם כל מהבסיסיות והשימושיות ביותר. הראשונה היא המרון. המרון והפעולה ההופכית לה, הטכניקה ההופכית לה, שהיא נקראת פול-אוף. המרון ופול-אוף. מה זה המרון ופול-אוף? עופרת? אלה טכניקות מאוד מוכרות, אני מניח שלפחות לרובכם אני לא מחדש פה יותר מדי, אבל המרון זה בעצם כשאני עושה את הדבר הזה, כשאני במקום לפרוט איזשהו ציל ביד ימין, אני עושה את המכה הזאת ביד שמאל, ביד הלוחצת, אוקיי, אני שמאלי, וככה אני מפיק את הצליל בהמרון. פול אוף זה הפעולה ההפוכה, אני מושך ועם המשיכה אני פורט. שימו לב שביד ימין אני לא עושה כלום. אם אני עושה רק המרון ופול אוף, המר פול, המר פול. עכשיו, האצבע הזאת נמצאת כאן, יכולה גם לא להיות פה, אני יכול לעשות גם כזה דבר, בסדר? הרעיון שבמקום לנגן, למשל את זה, אני עכשיו על מיטה ראשון, במקום לנגן 1, או סליחה, שריג 3 ואז שריג 5, במקום לנגן ככה, עם שתי פריטות, אני יכול לעשות את הדבר הזה. אותו דבר הפוך, במקום לעשות שריג 5 ואז שריג 3, אני עושה את הדבר הזה. פול אוף, אני פורט את זה, ואת הבא אני רק מושך. כבר ניתן כמה דגשים טכניים איך לעשות את זה. אבל הטכניקה הזאת חשוב להבין שהיא אחת הטכניקות הכי בסיסיות והכי שימושיות במוזיקה או בגיטרה, כן, בנגינה בגיטרה, ויש לה כמה יתרונות. היתרון הראשון שלה, זו נגינה של מה שנקרא במוזיקה לגאטו. מה זה לגאטו? לגאטו זה שהצילים מחוברים, יוצאים ביחד, כאילו זה בנשימה אחת, באמירה אחת. אני שומע את הצילים ברצף, אני אגביר טיפה את הגיטרה. במקום, כשאני עושה פריטה אני קצת מדגיש את הציל שאני פורט. אבל לעומת זאת, אם אני עושה בהמרון, אני יותר מחבר את הצילים ביחד. אותו דבר בפול-אוף. תחשבו שאני מנגן עכשיו. עשיתי בעצם רק 3 פריטות, אבל 7 צלילים. זה נשמע יותר טבעי וזורם מהדבר הזה, פריטה לכל צליל. אותו דבר הפוך. המרון. אז יתרון ראשון של ההמרון והפול-אוף, או שימוש ראשון, זה לתת לגאטו, נגינה בנשימה אחת. מה שהופך את הסולו להרבה יותר זורם וטבעי ולא זה דבר אחד, נותן לסולו שלי או למלודיה שנגן איזושהי המשכיות, כן, בנשימה אחת. יתרון שני, זה בגלל שאני מוציא את יד ימין מהתמונה,
ואני לא צריך עכשיו א', לפרוט ביד מין בכלל, ב', או לפחות שאני עושה את ההמרון עצמו, או את הפול-אוף, כן? אני לא צריך לפרוט. ב', אני לא צריך לסנכרן את שתי הידיים. זאת אומרת, לוודא ששתי הידיים מתוזמנות בדיוק ביחד, ללחוץ בדיוק מתי שאני פורט. אני כן צריך לעשות את זה לפי קצב, אני אדבר על זה עוד רגע, אבל אני לא צריך שהידיים יעבדו ביחד. בעצם מה שנשאר לי זה רק יד שמאל, וזה מאפשר לי לעשות את ההמרון והפול-אוף. אני יכול לנגן הרבה יותר מהר, כן, עכשיו רק יד שמאל מנגנת, אני לא תלוי ביד ימין ואני לא תלוי בסנכרון של שתי הידיים. כך שההמרון פול-אוף, הנגינת לגאטו הזו, גם מאפשרת לנגן מאוד מאוד מהר, בסדר? עם זאת, עכשיו אחרי שהבנו את הטכניקות ואת היתרונות שלהם, כמה דגשים. קודם כל, בגלל שיד שמאל זו שמפיקה את הצליל. עכשיו שוב, אני מדבר כימני, יכול להיות שיש פה שמאלים, ומי שמנגן הפוך, אז כמובן הכוונה ליד ימין. אבל מכיוון שיד שמאל או היד הלוחצת היא זו שמפיקה את הצליל, ולא יד ימין, היא זו שקובעת שני דברים מאוד מאוד חשובים שבדרך כלל יד ימין קובעת. הדבר הראשון הוא הקצב, או הטיימינג, התזמון, מתי אני מפיק את הצליל. בדרך כלל יד ימין, הפריטה קובעת מתי נשמע את הצליל. לא מתי אני מניח את האצבע, אלא מתי אני פורט. עכשיו, מי שמפיק את הצליל זה יד שמאל, לכן ההנחה, התזמון של זה, או של זה, הפול-אוף, זה מה שקובע את הקצב. לכן כשאתם מנגנים או עובדים על פול-אוף והמרון, מה שחשוב לשים לב, או לעבוד עליו, או לתרגל אותו, זה התזמון. כדאי קצת לעבוד עם מטרונום, כדאי לוודא שאתם מפיקים את הצליל מתי שאתם רוצים, ולא אוטומטית מהר מאוד. הרבה פעמים כשאני רואה שעושים המרון, נשאר עושים אותו מוקדם מדי, או את הפול-אוף, מהר עושים אותו מיד, בלי שום קשר לקצב. אז לוודא שיש קצב, בסדר? דבר שני שהיד הזאת, שעכשיו היד שמאל קובעת ולא יד ימין, זה את העוצמה של הצליל. בדרך כלל העוצמה של הפריטה ביד ימין, היא זו שקובעת את העוצמה, את הכוח. אני יכול לפרוט חלש, או חזק. כרגע זה לא רלוונטי, כי רק יד שמאל מפיקה את הצליל. עכשיו, באופן טבעי, המרון ופול-אוף, בעיקר המרון דרך אגב, הם חלשים יותר, הם מרגישים חלשים יותר. אבל כשהם חלק מרצף של כמה צלילים, זה לא משמעותי כל כך שהם חלשים יותר. עכשיו אני אתן לכם כמה טיפים כדי שהם א' יישמעו חזקים יותר, ב' שיהיו קלים יותר, בסדר? כי המרון והפול-אוף זו טכניקה מאוד בסיסית, מאוד שימושית, אבל יכולה קצת מעצבנת בהתחלה. אז אני אתחיל מההמרון. איך אנחנו עושים המרון? המרון אני יכול לעשות עם כל אחת מהאצבעות, כן? לא רק עם השלישית, עם הקמיצה כמו שהדגמתי קודם, יכול להיות עם 1, 2, 3 או 4. כשאני עושה המרון, מהמילה המר, פטיש, אני רוצה לתת מעין מכה כמו פטישון עם איזשהו כוח מתפרץ שבא יחסית מהר וחזק ופוגע במיתר. עכשיו, ככל שאני אוכל להפעיל יותר כוח במכה עצמה, לא בלחיצה שאחרי המכה, אלא במכה עצמה, ככל שאני אפעיל יותר כוח, ככה יהיה לי יותר צליל. בסדר? עכשיו, בשביל שאני באמת גם אוכל להפעיל כוח, אני רוצה לעשות כוח מתפרץ. אני לא רוצה ליישר את האצבע, אני רוצה להשאיר אותה מוגדת, פונה לעבר המיתר ועם הקצה. אני לא מרים ככה. בסדר? היא תמיד פונה עם הקצה לעבר למיתר והמיקום שלה. דבר שני, אני רוצה לוודא שאני לוחץ גם בהמרון, כמו בלחיצה רגילה דרך אגב, עם הקצה של האצבע, עם החלק הזה של האצבע. אוקיי? אני אראה עם החלק פה למעלה, עם הקצה, ולא עם הכרית, החלק הזה פה. אם אני עושה המרון עם הכרית, כל הכוח שלי, או חלק גדול מהכוח שלי, מתפזר על שטח פנים גדול יותר, ואז אני סתם בזבז כוח. אם אני פוגע עם הקצה, אני יכול להפיק צליל נקי בקלות. ודגש אחרון להמרון, אני רוצה לוודא, כמו בנגינה בסיסית, שאני לוחץ, פוגע לא בסריג, אלא מתחת, זאת אומרת משמאל לסריג, יותר לכיוון הזה, לכיוון הראש, שימו לב, לא פה על הסריג, אלא מתחת, אבל גם לא פה רחוק, אלא צמוד אליו כמה שאפשר. ככל שאני יותר קרוב לסריג, ככה אני יכול להפיק צליל יותר נקי עם פחות מאמץ. זהו, אז זה לגבי ההמרון. אני מציע דרך אגב, אם אתם רואים לנכון, מדי פעם נכתוב לכם קצת הערות, טיפים, דגשים, יהיה לכם את השיעור, את ההקלטה של השיעור אם תרצו לחזור לזה, אבל אם יש רק דברים נקודתיים, יהיה לכם יותר מהיר לחזור אחר כך למה שכתבתם, מאשר להתחיל לצפות בשיעור עוד פעם מההתחלה, או לחפש את מה שאמרתי בטכניקה הזו או אחרת. הלאה, פול-אוף. כשאני עושה פול-אוף, מה שאני עושה, אני בעצם מרים את האצבע ופורט את המיתר. עכשיו, כמה דברים. קודם כל, הרבה פעמים טעות שאני רואה בפול-אוף עושים נגיד כמו שאני עושה עכשיו, אבל האצבע הזאת שנמצאת פה מתחת, זה בעצם הציל ששומעים, מיתר 3. אבל הפריטה עם האצבע שנגנה קודם. אוקיי? למשל עם זאת, או עם זאת, או עם זאת. עכשיו, מה שהרבה פעמים אני רואה שעושים, מנסים לעשות את הפול-אוף, לא מבינים למה הוא לא יוצא טוב,
אבל מה שלא מבינים זה שבכלל באצבע הזאת לא לוחצים טוב, לא לוחצים במקום, לא לוחצים בכלל. ואז אם אני לא לוחץ, נגיד עכשיו אני רק נוגע ומשתיק, לא משנה כמה טוב יהיה הפול-אוף, אין לי ציל, כי האצבע הזאת לא לוחצת, היא צריכה ללחוץ במקום, ואז אני עושה את הפול-אוף. זה דבר ראשון. דבר שני, גם את הפול-אוף אני רוצה לעשות עם הקצה, ולא עם הכרית, כי עם הקצה אני יכול לתפוס את המיתר. והדבר אולי הכי קריטי להבין בפול-אוף, שהטכניקה עצמה של פול-אוף, שימו לב, אני לא פשוט מרים את האצבע. זה לא לעשות ורק להרים. אני ממש תופס את המיתר, קצת קשה לראות אותו, אני אעשה את זה בבאס, אולי יהיה לכם יותר קל לראות. אני קצת מכופף אותו לכאן. עכשיו, אני לא ממש מכופף אותו, אבל זאת התנועה, אני בעצם יורד למטה, אני פורט עם האצבע הזאת. לא מספיק שאני רק מרים אותה. נכון שאם אני מרים אותה, יהיה קצת צליל. דרך אגב, אם אני עם דיסטורשן, אוי ואבוי. סליחה, רק רגע אחד. עשיתי פה נזק, הפלתי את המיקרופון, וניתקתי את הגיטרה. נראה שהכל עובד. אוקיי, אמרתי, אם אני עם דיסטורשן, וזה מה שרציתי להראות לכם, לפני שהכל פה יתפרק, אז אם אני עם דיסטורשן, גם אם אני מרים ולא עושה פול-אוף, זה עושה רעש. גם אם אני לא משתיק ביד ימין. שומעים, הגיטרה תמיד עושה לי רעש. דרך אגב, הטכניקה של ההשתקות זה בסרטון הראשון, או בשיעור הראשון, אתם יכולים לראות את ההקלטה הזאת, אם מעניין אתכם קצת הטכניקה של ההשתקות לנגינה עם דיסטורשן. בכל מקרה, לא מספיק רק להרים את האצבע, אלא ממש לפרוט. לוודא שהאצבע שמתחת לוחצת, אם יש אצבע, יכול להיות שאני עושה למיתר פתוח, ואז אין אצבע שלוחצת, אבל האצבע הזאת פשוט פורטת. אוקיי. זהו, זה לגבי המר-און ופול-אוף. טכניקות מאוד שימושיות, מאוד כיפיות, מאוד הופכות את הנגינה להרבה יותר מעניינת. כי אם אני נושא דבר בלי שום המר-און פול-אוף, זה נשמע טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה לעומת טה-נה-נה-נה-נה-נה. אוקיי, הרבה יותר זורם, הרבה יותר מעניין. זה צריך להפוך לחלק בלתי נפרד מהנגינה שלכם. זו אולי הטכניקה הכי משמעותית והכי שימושית מבין כל הטכניקות שאני הולך להסביר היום. בסדר? טכניקה נוספת, שאני מציין אותה עכשיו, אחרי סיימתי מבחינתי עם הפול-אוף והמר-און, שנותנים לנו את הלגאטו, בסדר? לגאטו זה צילים מחוברים בנשימה אחת. טכניקה נוספת, אני עובר אליה עכשיו, לא בגלל שהיא שימושית, או בגלל שהיא הבאה בתור הכי שימושית והכי משמעותית וחשובה, אלא בגלל שהיא קשורה ישירות לטכניקות שדיברתי עליהן כרגע, להמר-און ופול-אוף. והטכניקה הזאת נקראת טריל. האמת שטריל, המושג הוא לא טכני, אלא יותר שיטת או צורת נגינה. טריל, בהגדרה שלו, זה מעבר מהיר בין שני צילים. שני צילים שחוזרים לעצמם הלוך, ונגיד דו, רה, דו, רה, דו, רה, דו, רה, הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור. עכשיו, כשאני עושה טריל בגיטרה, אני עושה את זה תמיד עם המר-און פול-אוף, כי זה שוב, כמו שאמרתי קודם, מאפשר לנגן מהר יותר. נגיד שאני רוצה את שני הצילים האלה, A ו-B, או לה ו-C בעברית. זה נקרא טריל. אני לא פורט בכלל. אולי את הפריטה הראשונה אני ארצה לעשות. מאותו רגע, את הכל אני עושה כאן. זה יכול להיות בכל שריג, בכל מיתר. אוקיי? זה טריל. ברמה הטכנית אין לי יותר מדי מה ללמד בטריל, כי הדגשים הטכניים הם בדיוק כמו של המר-און ופול-אוף. זה מורכב מהמר-און, פול-אוף, המר-און, פול-אוף ברצף, הרבה המר-און ופול-אופים. דרך אגב, בטאבים הסימון של המר-און הוא H, O, או לפעמים רק H, ופול-אוף זה P-O, או רק P, בסדר? H זה המר, P זה פול. זה הרבה פעמים מה שאתם תראו בטאבים. בטאבים זה מסומן כקשת, קשת חיבור כזאת. אוקיי, הלאה. הטכניקה הבאה נקראת סלייד. בסדר? מה זה סלייד? סלייד, כמו שזה נשמע, זה בעצם גליש. אני מחליק, אני עושה איזה חליקה על המיתר, ואני בעצם עובר, אם מקודם עברתי מהציל הזה לציל הזה בהמר-און, או הפוך, מפה לפה בפול-אוף, אני יכול גם לעבור בסלייד. סלייד אני בעצם מחליק ועושה את הדבר הזה. זה בעצם מאפשר לנו לעבור בין צליל לציל גבוה יותר או נמוך יותר בצורה רציפה. זאת אומרת, אני עולה דרך כל הצילים שבדרך. אבל אני רוצה, שימו לב, לעשות שהתנועה תהיה מספיק חדה כדי שאני לא אשמע שכל הצילים שבדרך זה למעשה לא כל הצילים, כי אני תמיד עושה קפיצות של חצי טון. בסדר? אני כן עולה בצורה מדורגת בסופו של דבר. אם אני אעשה את זה, אבל לאט, אי אפשר ממש לשמוע את החצאי טונים, את המדרגות האלה. אני לא רוצה לשמוע את זה, אני רוצה שהתנועה תהיה מספיק חדה.
כדי שזה יישמע עלייה חלקה וירידה חלקה. בסדר? עכשיו, הסלייד הוא פשוט הופך את הנגינה למעניינת יותר, זה דברים שנקראים, באנגלית קוראים לזה פרייזינג, אני קורא לזה הגשה. איך אני מגיש את המנגינה? אני יכול לקחת משהו פשוט, ואני עכשיו, מספיק שאני מוסיף לו עכשיו את האמרון ואת הסלייד, ואת הוויברטור שעשיתי בסוף שאני מדבר עליו עוד מעט, וזה כבר הופך את זה להרבה יותר מעניין. הרבה פעמים אנחנו מחפשים את התוכן בצלילים, בגיוון, אבל דווקא איך שאני מגיש את הצלילים, שם נמצא כל היופי, וגם כל הייחוד של גיטרה, כל מה שמיוחד בגיטרה יכול לבוא לידי ביטוי. אוקיי, אז לגבי הסלייד, מסמנים אותו בדרך כלל באות S, או לפעמים בסלש כזה, קו נטוי, וסלייד יכול להיות בעלייה או בירידה. ברמה הטכנית, מה שאני מציע בסלייד זה ככה. הדבר הכי חשוב זה לוודא שהאגודל תמיד זז עם היד. זאת אומרת, האגודל ביד שמאל. יכול להיות שאני אחזיק אותו יותר מאחורה למטה, תלוי באיזה גיטרה ואיך אני מנגן, אבל אני לא רוצה לעשות כזה דבר. אני אעלה אותו למעלה כדי שתוכלו לראות. אני לא רוצה לעשות כזה דבר, ושהאגודל נשאר מאחורה ואולי רק אז הוא מצטרף, או כזה דבר. אין. כשאני מזיז את היד, כל היד זזה ביחד. גם האגודל. זה נכון תמיד דרך אגב. גם לא רק בהקשר של סלייד. אוקיי? דבר נוסף. אני אשתדל אם אפשר לעשות את הסלייד לא עם האצבע הראשונה, אלא עם אצבע שנייה או שלישית, ואז אני אוכל להצמיד אליה אצבעות. נגיד שאני עושה עם השלישית, אני מצמיד את האצבעות האלה, ואני יכול לעשות ככה. אוקיי? או עם השנייה. אם שמתם לב מקודם כשעשיתי, התחלתי ואפילו באמצע החלפתי עם האצבע הראשונה לשנייה, תוך כדי תנועה. למה אני מעדיף עם השנייה? ברגע שאני עושה עם השנייה, אני יכול להצמיד אליה את הראשונה בצורה הזאת. אוקיי? ככה, היא רק שוכבת, היא לא לוחצת, אבל היא כן נצמדת לאצבע הזאת. למה? כי כשאני עושה עם אצבע אחת, יותר קל לאצבע לעשות את הדבר הזה, להימעך או להימרח לאחד הצדדים. כשאני מצמיד אל האצבע, אני מקשיח אותה. ואז הסלייד הופך להיות הרבה יותר קל, אני הרבה יותר שולט באצבעות, בסדר? אחד הדברים הקשים בסלייד בהתחלה זה שהאצבע נמרחת, נופלת הצדדים, אז אני קצת משכיב, מצמיד אצבעות, ומזיז את האגודל, כך שהסלייד בא מכל היד ואף פעם לא רק תנועה כזאת של האצבעות. בסדר? עוד דגשים קטנים לגבי הסלייד. דבר נוסף מאוד חשוב, כשאנחנו עושים סלייד, בטח בהתחלה, לפני שאנחנו הופכים להיות מאוד מנוסים ומקצוענים, אם אני עושה סלייד ואני רוצה לראות עכשיו, נגיד, מפה מסריג 5 לסריג 12, כאן, במבט, אני צריך להסתכל על סריג 12 עוד לפני הסלייד. אני לא רוצה להתחיל את הסלייד ואז להתחיל לחפש בדרך רגע איפה אני עוצר. חשוב לוודא שאני יודע לאן אני רוצה להגיע. בסדר? עוד מעט אני אתן לכם טיפ מתקדם, ממש טיפ של אלופים בהקשר הזה, שלימד אותי פעם המורה שלי לכינור כשהייתי ילד. טיפ מתקדם, כבר אני אתן אותו. לדמיין את הצליל, זאת אומרת להסתכל קדימה, לעשות תנועות חדות, אני עובר ככה על הדגשים לראות שאני לא מפספס את הדברים העיקריים. והטיפ המתקדם שהזכרתי, שלמי שיותר מתקדם, יותר קל להתחבר אליו, מי שמאוד מתחיל, אולי זה לא קצת קשה עדיין להתחבר לזה, וזה בסדר. אבל הטיפ או ההצעה הוא, כשאתם עושים סלייד, מה זה סלייד? בעצם מוביל אותנו מצליל א' לצליל ב' בצורה רציפה. עכשיו, כמו שאמרתי שבעין תסתכלו כבר על צליל ב' או תסתכלו על המיקום שלו, תדעו לאן אתם רוצים להגיע, באוזן או באוזן הפנימית, בראש, נסו כבר לשמוע את הצליל. וזה חשוב, לשמוע את הצליל שאתם, לדמיין את הצליל שאותו אתם רוצים לנגן. בסדר? הטיפ הזה יכול לעשות פלאים. אז יש עוד הרבה טיפים והרבה דברים שאני יכול לדעת על סליידים ברמת הטכניקה והתרגול, אבל באמת זה כבר ייקח הרבה זמן. אבל נסו להסתכל, לראות לאן אתם רוצים ללכת ולשמוע את הצליל מראש. אגודל, זז עם היד, להצמיד אצבעות איפה שאפשר, תנועה חדה וקצת לתרגל את זה. עכשיו, הערה אחרונה לגבי סלייד. סלייד אני יכול לעשות בעלייה או בירידה. אני יכול לעשות אותו מצליל מוגדר, כמו שעשיתי עכשיו, זאת אומרת מכאן לכאן. ואני יכול פשוט לעשות אותו, להתחיל אותו תוך כדי תנועה, כך שאתם לא שומעים איזה ציל באתי, אלא רק את הציל שאני מגיע אליו. למשל, אוקיי, אותו דבר בירידה. אני בעצם קודם כל עושה את הסלייד, ואז אני פורט תוך כדי תנועה. אוקיי, יש בזה משהו מאוד מגניב. משהו מאוד נחמד בקישוטים האלה של הסלייד. סלייד יכול לבוא לפני הצליל, או אחרי הצליל. למשל, אם זה לפני הצליל כמו שעשיתי עכשיו, סלייד ואז הצליל,
עוד צליל ואז הסלייד. אוקיי? שימו לב שאני משתיק ביד ימין. כשסיימתי. או בעלייה. אוקיי? הרבה קישוטים נחמדים אפשר לעשות עם הסלייד. לפני, אחרי, בעלייה, בירידה, הוא יכול להיות עלייה וירידה, ירידה ועלייה. אפשר להיות יצירתיים. אבל העקרונות הטכניים הם אותם עקרונות טכניים. אז גם סלייד, כמו המרון והפול-אוף, וגם הטריל, אלה כבר כלים שיכולים להוסיף פלפל לנגינה שלכם ולנגינת סולואים בעיקר, לנגינה של המלודיות, אפילו שאפשר להשתמש בזה לפעמים גם בקישוטי אקורדים כאלה ואחרים, אבל זה כבר לשיעור אחר. דרך אגב, זה גם שיעור שכבר צילמתי, אם בא לכם לראות, קישוטי אקורדים, ושם גם שילבתי סלייד באחת מהדוגמאות. אוקיי. אני מתקדם לטכניקה הבאה, אלא אם כן יש שאלות, ואם יש שאלות ואתם רוצים לכתוב לי בצ'אט, אז אני רואה, אוקיי, שואלת אותי רונית, האם אפשר לעשות סלייד גם עם הזרת? אז התשובה היא כן, אפשר לעשות סלייד עם הזרת, אבל השאיפה שלי תהיה לרוב לעשות סלייד עם אצבעות 2 או 3, אלה שתי האצבעות שאני עדיף בדרך כלל לעשות איתן סלייד, כי הן הכי חזקות ואני יכול להצמיד אליהן, או אצבע אחת אם אין לי ברירה. לפעמים אני אעשה עם הזרת, אם ממש האצבוע הוא כזה שמוביל אותי, בסדר, יהיה לי הכי נכון והכי נוח לעשות עם הזרת, זה אפשרי. יכול להיות שאני לא אבחר בזה, יכול להיות שכן, יכול להיות שאני לא אבחר בזה וגיטריסט אחר כן, וזה גם בסדר, כי אצבועים זה דבר שמשתנה, אבל בגדול כן, סליידים אפשר לעשות גם עם הזרת. רונן שואל, גם עם האגודל, אוקיי, אז אני מניח שאתה מתייחס לאגודל ימין. אני אף פעם לא עשיתי סלייד עם האגודל, זאת אומרת, לפעמים באמת מנגנים ממש עם האגודל ביד שמאל. אבל לעשות סלייד כזה, אפשר, עשיתי עכשיו. האם זה שימושי אתה יודע, רונן, אתה תחליט. אם זה זורם לך ונוח לך ומתאים לך, בסדר? אני לא רוצה להגביל אותך, להגיד לך, לא, אני לא עושה סליידים עם האגודל, אז אתה אל תעשה. זה לא נפוץ, זה לא מקובל, אבל אנחנו לא חייבים לעשות רק את מה שנפוץ ומקובל. כל עוד יש מאחורי זה איזשהו היגיון, גם טכני וגם יצירתי. בסדר? עוד שאלות? אין עוד שאלות. הלאה, אני מתקדם. אוקיי, הטכניקה הבאה, אני עושה לה קצת עוול שאני עובר עליה ככה, כי בהחלט דורשת לפחות שיעור אחד ככה, שיעור גדול. אבל אי אפשר להתעלם מהטכניקה הזאת, היא יותר מדי שימושית וכיפית ומגניבה, ומאפיינת גם את הגיטרה, והטכניקה היא כמובן בנד. אוקיי, בנד. זה בעצם המילה, זה בנד, זה לכופף. אני מכופף את המיתר, אוקיי? אני עושה את הדבר הזה, אני לוקח ציל מסוים, לא משנה מה, ואני מכופף את המיתר, ובעצם כשאני מכופף את המיתר, אני מגביה את הצליל. הצליל עולה. עכשיו, יש כמה דברים בסיסיים שצריך להכיר, לדעת על הבנד, בסדר? הדבר, אולי אני אשתמש רגע בלוח בשביל זה. הנה, אם הכל עובד נכון, אתם עכשיו רואים את המסך, את הלוח שאני מצייר. מה שצריך להבין, דבר אחד מאוד בסיסי בבנדים, ככה, אני עכשיו מנגן צליל מסוים, זה הגובה שלו, בסדר? נגיד זה דו. או C, או לא משנה מה. זה ציל בגובה מסוים, ואחריו אני רוצה לעלות לציל גבוה יותר. אוקיי, למשל אני רוצה לנגן את הציל הזה, ואז את זה. אוקיי, בסך הכל הייתי צליל שהוא גבוה במקרה הזה בטון, בשני סריגים, זה יכול להיות גם טון וחצי, חצי טון וכו'. אז במקום לנגן אותם אחד אחרי השני בצורה כזאת, מה שאני עושה, רגע, אני אסמן גם את הקו הזה, עוד מעט אני אתייחס אליו, לקו הזה שציירתי עכשיו. מה שאני עושה בבנד, אני בעצם עולה אליו באיזושהי צורה רציפה, אני מכופף את המיתר. אני יכול עכשיו לכופף בכל מיני צורות, אני יכול לכופף אותו ככה, או ככה, או ככה, בסדר? ואני אדגים מה זה אומר. אני יכול לעלות ככה, לאט, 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 ואז בסוף לעלות מהר. או הפוך, לעלות מהר, ורק בסוף למתוח אותו לאט, לאט. אוקיי? או, כמו שעשיתי את העלייה, ירידה, עלייה. בסדר? אני יכול לצייר את הבנד הזה בכל כך הרבה צורות, כל מה שהמוח שלי מאפשר לי לדמיין, אני בעצם יכול לנגן, עלייה וירידה.
אוקיי? אז זה בעצם הבנד, זה מה שהבנד שלי נותן. אני אחזור רגע לסרטוט הזה, כי הוא משמעותי להבין עוד כמה דברים. באותו אופן, כמו שעליתי, אני יכול גם לרדת מהבנד. אני יכול לרדת ככה, או לרדת ככה, או איך שאני רוצה. אני יורד בחזרה לציל המקורי. אני יכול גם להחליט שאני לא רוצה את זה, רק את העלייה לבנד, בלי הירידה. או הפוך אפילו, אפשר לעשות מה שנקרא פרה-בנד, בנד שמקדים, אני עושה רק את הירידה ולא את העלייה, אני אדגים את זה עוד רגע. אבל מה שאני רוצה באמת להדגיש כאן, שעם כל הכבוד לבנד ולקישוט שלו, שהוא מדהים, הוא חשוב, הוא כיף, הוא מוסיף המון, ודרך אגב, תמיד שאני שומע נגן מנגן, הבנדים, איך שהוא עושה את הבנדים עוזר לי להבין פחות או יותר מה הרמת נגינה שלו, זה משהו שאומר הרבה על הנגינה. אבל חשוב לזכור שהבנד הוא רק קישוט. הבנד הוא דרך מעניינת לעבור מהצליל הזה לצליל הזה. וגם חזרה אם אני רוצה. בסדר? זה רק קישוט. מה שהכי חשוב זה הצליל עצמו. עכשיו, למה אני מדגיש את זה? כי מה הטעות הכי רעה בבנד שיכולה בקלות לדפוק את הבנד ולהרוס אותו, לגרום לו להישמע רע, אם אני עושה בנד ואני עולה יותר מדי. או מעט מדי. אני פה. ואז הפיץ', הגובה צליל הוא לא נכון. זה. ואם זה לא נכון, אני בבעיה, כי ניסיתי לקשט ובמקום זה הרסתי. בסדר? בואו אני אתן לכם דוגמה. נגיד שאני רוצה לעשות את הדבר הבא. אוקיי, עליתי. עכשיו אני אעשה קצת יותר מדי. זה כבר לא נשמע טוב, נשמע כאילו משהו שם משתבש, נכון? או אם אני אעשה מעט מדי. זה לא נשמע טוב, בסדר? למה? כי האוזן שלנו קולטת את הפיץ', את הגובה צליל. זה הדבר החשוב. הדרך לשם זה קישוט שהופך את זה למגניב יותר, למעניין יותר. אבל הקישוט הוא לא העיקר. למה אני מדגיש את זה? כי אם אתם עושים בנד ושמים דגש על הבנד יותר מאשר על הפיץ', על הגובה שאליו אתם רוצים להגיע, אז אתם בבעיה. בסדר? אז תזכרו תמיד שאתם מנגנים בנד, מה שחשוב זה הצליל. לא הדרך אל הצליל, אלא הצליל עצמו. הדרך זה התוספת. יפה. עכשיו, בנד יכול להיות, כמו שאמרתי, בעלייה, בירידה, הוא יכול להיות גם עלייה וגם ירידה. אוקיי? הוא יכול להיות אני יכול לשחק איתו בהרבה צורות. אוקיי? אז זה היופי של הבנד. הוא יכול להיות, כמו שאמרתי, גם רק בירידה. עכשיו, איך אני עושה בנד רק בירידה? הרי אני צריך לעלות בשביל לרדת, נכון? בשביל לרדת אני צריך קודם כל לעשות את זה. עכשיו, אני יכול לרדת. אין שום בעיה, אני יכול לעשות את העלייה קודם כל, ואז לפרוט, ואז לרדת. זאת אומרת, אני עולה, פורט ויורד. בסדר? זה בעצם מה שנותן לי הפרה-בנד, שהוא נחמד. הוא קצת יותר קשה. למה הוא יותר קשה? כי איך אני יודע כמה לעלות? אני צריך לשמוע את הצליל. ברגע שהגעתי לצליל, אני יוצר, מפסיק לכופף את המיתר. עוד מעט אני אתן את הדגשים הטכניים. אבל כשאני עושה פרה-בנד, אני לא יודע מתי לעצור. אני מכופף, ורק הניסיון אומר לי כמה לכופף בשביל להגיע לצליל הזה שממנו אני רוצה לרדת. אני לא שומע את העלייה ואז יודע לעצור. לכן זה יותר קשה ודורש יותר ניסיון. בסדר? זה הפרה-בנד. זה בנד מקדים. הוא מקדים את הפריטה, הוא בא לפני הצליל. ואז שומעים רק את הבנד בירידה בעצם. יפה. עכשיו אני רוצה לתת כמה דגשים לגבי הבנד. בסדר? כמה דגשים טכניים. ואולי כדאי שאני אקדים ואומר, מי מכם שלא ניגן בנד בחיים שלו, זה לא קל בהתחלה וזה לוקח זמן, אל תיתנו לזה לייאש אתכם ולתסכל אתכם. בסדר? זה דבר ראשון. אלה מכם שכן מנגנים בנד, תשוו את הטכניקה שאני מראה עכשיו לטכניקה שלכם, וקחו בעיקר את הדברים הבסיסיים והעקרוניים, שהאמת שאני גר רק בדברים הבסיסיים והעקרוניים, אני לא הולך להעמיק יותר מדי, כי באמת זה המון זמן ייקח. ודבר שלישי, מי מכם שמנגן בגיטרה אקוסטית, בהצלחה. בעיקר אם אתם מנגנים מיתרים, בואו נגיד 0.11, 0.12, מיתרים עבים, 11 או 12, הבנד בגיטרה אקוסטית הוא הרבה יותר קשה, לא להיבהל, בסדר? בנד זה משהו שיותר זורם בגיטרה חשמלית, אבל זה אימון מצוין, בהתחלה הוא קצת קורע את האצבעות, גם באקוסטית זה שימושי, אבל זה יותר קל בגיטרה חשמלית. יפה, בואו ניגש עכשיו לתכלס, בסדר? לטכניקה.
הדבר הכי חשוב בבנד, הכי חשוב בבנד זה שהאחיזה והתנועה יהיו נכונות, בסדר? ולשני הדברים האלה אני רוצה להתייחס. עכשיו, קודם כל האחיזה היא אחיזה כזאת. תחשבו שזה הצוואר של הגיטרה, אני תופס אותו ככה. אני עושה את הדבר הזה ותופס חזק. אני בחיים לא עושה בנד כשהיד הזאת היא פה לא צמודה לצוואר של הגיטרה, או שהאגודל נמצא כאן מאחורה. אני צריך את האחיזה הזאת, כל הבנד מתרכז באחיזה הזאת, בסדר? זה הדבר הראשון שאתם חייבים ככה להפנים ולשים לב אליו. אחיזה חזקה, אוקיי? יפה. עכשיו, אחרי שאתם עושים את האחיזה הזאת, צריך לזכור דבר שני שהוא קריטי, שהבנד, התנועה של הבנד, תקשיבו טוב, כי זה מאוד משמעותי עכשיו, התנועה של הבנד היא תנועה כזאת, בסדר? עזבו רגע את מה שחשבתם, מה שדמיינתם. כשאתם רואים, אתם כאילו רואים את האצבעות זזות, המיתר זז, לא. השרירים שאני מפעיל זה. תחשבו שעכשיו אתם תופסים ידית של דלת, האלה של פעם שמסובבים. תעשו ממש באוויר את התנועה הזאת עם יד שמאל, תפסו וסובבו, ותרגישו את השרירים שאתם מפעילים. כי אלה בדיוק השרירים שהולכים לפעול בבנד. אוקיי? עכשיו, תפסו את הגיטרה כאן, אחיזה טובה, בואו תעשו נגיד, סתם אני על מיתר 3 שריג 7, מחזיק חזק. עכשיו, לפני שאתם מסובבים את היד, עושים את התנועה הזאת, אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה רגע בלי שריג. אני אתן לכם ככה שלבים מתרגול. דבר ראשון זה לעשות את זה ואת התנועה הזאת. שימו לב שהחלק הזה של היד, של האצבע, החלק הזה פה, הופך להיות מעין סיר שסביבו היד מסתובבת. רק שהאגודל תופס פה במקום. אני עושה את הדבר הזה. אני לא עושה את הדבר הזה בשום פנים ואופן, אוי ואבוי, זה יהרוס לכם הכל, ואני בחיים לא מנסה לעשות את הדבר הזה. זאת אומרת, לשלוח את האצבעות. אם אתם תנסו לעשות בנד מפה, מהאצבעות, לא יהיה לכם מספיק כוח, יחוו לכם אצבעות, יחוו לכם המפרקים, ואתם יכולים, זה לא, שום דבר טוב לא יצא מזה, בקיצור. תמיד, בנד דורש הרבה כוח. עכשיו, את הכוח הזה אין לנו בשירים האלה שמפעילים את האצבעות, את הכוח הזה יש לנו כאן. גם, התנועה הזאת גם מאפשרת לנו להחזיק את המיתר כמו שצריך בלי שהוא יברח. בסדר? אז האחיזה הזאתי, התנועה כזאת. עכשיו בואו נניח את האצבע השלישית נגיד פה. אני על מיתר 3 שריג 7, אבל אפשר בכל, לא משנה. עכשיו, עוד דגש מאוד חשוב. בשביל לתמוך באצבע השלישית, אני אקח את האצבעות האלה והצמיד. הן לא צריכות ללחוץ חזק על המיתרים, והן צמודות לאצבע הזאת. עוד דבר, שימו לב שאני קצת משכיב את האצבעות, אני לא מחזיק את האצבעות ככה. כי אני הולך לכופף את המיתר למעלה. אם אני אשכיב אותן קצת ואפנה אותן למעלה, עכשיו אני יכול לדחוף למעלה הרבה יותר בקלות. בסדר? אז האצבעות לא מוגלות בצורה הזאת, אלא שוכבות קצת ככה. דרך אגב, ההשכבה הזאת של האצבעות גם עוזרת לי להשתיק את המיתרים הפתוחים האלה. בסדר? אז אני עושה את הדבר הזה ומסובב. פה בדרך כלל מה שאני רואה שמתחילים לבוא הדברים האלה. אתם צריכים לוודא שהחלק הזה, לא, מראש הוא לא צמוד לכאן, כי אתם צריכים להתקרב לכאן. אז מראש האחיזה שיש פה איזה מרחק בין החלק הזה לצוואר של הגיטרה, ולעשות את זה ככה. זה הדבר העיקרי, בסדר? מכאן הכל זה חרטה, פרה-בנד, קדם-בנד, בנד בעלייה, ברידה, בנד מקושט, בנד עם ויברטו, הכל זה חרטה. ברגע שהטכניקה הבסיסית נכונה וטובה, הכל זה שטויות, כל ההמשך זה קל, בסדר? אבל ההתחלה היא דורשת קצת עבודת נמלים, דורשת הרבה תשומת לב. אז אחיזה, תפיסה עם האצבע והגודל, תנועה כזאת סיבובית, להצמיד את האצבעות ולכופף את המיתר כלפי מעלה, בסדר? אני לא רוצה עכשיו לרדת לכל הטיפים והדגשים הכי קטנים, כי אני חושש שזה קצת יעמיס עליכם, וקצת יסיט אתכם מהעיקר. העיקר זה לזכור שאנחנו רוצים להגיע לציל מסוים, אנחנו צריכים שהטכניקה תאפשר את זה. להימנע מזה ולהימנע מהאצבעות. אלה שתי הטעויות הכי נפוצות והכי רעות, שעושים את הדבר הזה ככה, או שמנסים לדחוף עם האצבעות במקום עם היד. לזה אתם צריכים להתרגל, ובשלב הראשון שאתם לומדים ומתרגלים בנד, כל הפוקוס שלכם צריך ללכת למקום הזה של הטכניקה, האחיזה, הסיבוב וכו'. ברגע שזה יושב, אחר כך משם כבר קל להתקדם. בסדר? אני אומר את זה מניסיון, לימדתי המון שנים, המון אנשים בנד, ואני יודע מה טעויות ואני יודע מה קשיים, ואני גם בעצמי גיטריסט, בסדר? סמכו עליי על זה צריך לשים את הדגש ואת הפוקוס. כן, שאלות, האם יש? בצ'אט, תרגישו חופשי. אז שוהם שואלת אותי על ויברטו, האם זו טכניקה דומה, או אז יפה, עוד מעט אני אדבר על ויברטו, האמת שכן, טכניקה זהה כמעט לחלוטין. אז יפה, שאלה טובה שוהם, עוד שנייה אני אגע בטכניקה.
יפה. ישי שואל אותי שאלה טובה. אני שמח ששאלת, בדרך כלל אני אומר את זה, אף פעם שכחתי. האם זה משנה לאיזה כיוון אני מכופף את המיתר, ואם אפשר לכופף אותו למעלה או למטה? מצוין, טוב ששאלת. אז אני ראיתי עכשיו לכופף את המיתר למעלה. כמובן שגם אם אני אכופף למטה, הצליל יעלה בכל מקרה. את המיתר לא משנה לאיזה כיוון מכופפים אותו, ברגע שאני מכופף הצליל עולה. עכשיו, אם אני במיתר הראשון אני לא אכופף למטה, אין לי לאן למטה. אז בדרך כלל במיתרים 1, 2, 3, 4 אפילו אני אכופף למעלה. בסדר? לפעמים את 4 אולי במקרים מסוימים אני אכופף למטה. מיתר 5 כבר אם אני רוצה לכופף אני אכופף אותו למטה. והטכניקה היא אותו דבר בדיוק אבל לכיוון הפוך. אני מחזיק שזה קצת יותר קרוב, תופס ומסובב את היד לכאן. וכמובן שמיתר שישי גם כן אני אכופף לאותו הכיוון. בסדר ישי? סבבה, עוד שאלות? אין עוד שאלות, מעולה, אז אני מתקדם לטכניקה, והנה, כמו ששועם שאלה אם אני לא טועה על הוויברטו, וזו הטכניקה הבאה. אז עכשיו ניגע קצת בוויברטו. מה זה ויברטו בעצם? מהמילה וייבריישן, ויברציה, רטט. אני לוקח את הצליל ונותן לו איזשהו רטט. עכשיו, הרטט שאני נותן לצליל הוא רטט בדינמיקה, סליחה, לא בדינמיקה. הוא רטט בפיץ', בגובה שלו. אני בעצם משנה קצת את הגובה שלו. תחשבו שהזמרים עושים את זה הרבה דרך אגב. שבמקום לשיר, תחשבו שבמקום לשיר, וואי, עם הקול שלי נראה אם אני אצליח לעשות איזה שהיא זה, אבל במקום לשיר, אני שר, אני עושה את זה בהגזמה קצת, כן, אבל הרעד הזה שאני עושה בקול, הוא ויברטו, אפשר לשמוע איזה גל שאני עולה ויורד, וזה בעצם הוויברטו. והוויברטו הוא מוסיף המון פיל ורגש לצלילים, בסדר? עכשיו, בעצם ברמת הטכניקה אין לי מה להעמיק עכשיו, כי ויברטו ברמה הטכנית זה בדיוק כמו בנד. כמובן שבנד בדרך כלל עושים חצי טון או טון או אפילו טון וחצי, הם מאוד גדולים הבנדים, מאוד עמוקים. אני עולה לצליל גבוה יותר בהרבה, יחסית חצי טון לפחות, בדרך כלל. ויברטו זה הרבה פחות, הגל הוא הרבה יותר קטן, העלייה, הפיץ' שאני עולה אליו הוא הרבה יותר קרוב למקור. גם פה מבחינת הכיוונים דרך אגב של המיתר, אותו דבר, כמו שהסברתי קודם, אפשר למעלה, אפשר למטה, תלוי באיזה מיתר אתם עושים ומה נוח לכם. אוקיי? יפה. עכשיו, מה נותן לי הוויברטו? הוא נותן לי א', כמו שאמרתי, איזשהו גיוון, מוסיף קצת נשמה לצליל. הוא טוב בעיקר כשיש לי איזשהו סולו ופתאום צלילים ארוכים. כשאני לוקח את הצליל ומוסיף לו איזה ויברטו, אני הופך אותו למעניין יותר. אוקיי? דבר נוסף שהוא נותן לי, הוויברטו, הוא נותן לי ססטיין. בעצם הוא מעריך לי את המשך של הצליל. הרבה יותר קל לי להחזיק צליל. צליל כזה, אם אני רוצה להחזיק אותו ארוך. אתם שומעים שזה קצת משמר את הווליום שלו, וקצת עוזר לי להחזיק אותו ארוך יותר, אז זה גם עוזר לתת ססטיין. כמעט תמיד גיטריסטים בצלילים ארוכים ינגנו ויברטו, כזה או אחר, בשלב כזה או אחר של הצליל, אבל כמעט תמיד ינגנו ויברטו, בסדר? עכשיו, הדגשים שאני אתן עכשיו לוויברטו הם לא טכניים, כי אני לא אחזור על כל הדגשים שהסברתי עכשיו בבנד, זו אותה טכניקה בדיוק, אבל מה שאני רוצה שתשימו לב, ויהיה לי מאוד קשה לצייר את זה עם העכבר, אני אנסה, לא. תחשבו שזה הפיץ', זה הצליל שאני מנגן וזה המשך שלו, בסדר? הוא מתחיל כאן, מסתיים פה, מתי שהוא מסתיים. אז עכשיו במקום שהוא יהיה קבוע בדיוק על אותו פיץ', אותו גובה צליל, אני רוצה עכשיו להפוך אותו למשהו כזה, אני שם עליו איזשהו גל. שימו לב שהגל לא יורד פה מתחת, הוא לא יכול לרדת מתחת לפיץ' אלא רק מעל. כי לא משנה לאיזה כיוון אני אסובב, זה יהיה ככה, בסדר? שוב, ציירתי את זה, אבל זה משהו שלא קורה. הגל יהיה תמיד ככה. מה שהכי חשוב בוויברטו, שהוא יהיה אחיד מבחינת הגובה שלו, בסדר? זה גל שלא יהיה לי פתאום אחד כזה, ואחד כזה, ואחד כזה, ואחד כזה, כי אז יישמע רע מאוד. ושהוא יהיה אחיד מבחינת הקצב שלו, זאת אומרת שלא יהיה אחד כזה,
ואחד שהוא ארוך יותר, ואחד שהוא ממש קצר, כי אז זה נשמע כמו איזה סרט אימה, זה נשמע כאילו לא קשור לכלום, בסדר? אנחנו מאוד רוצים את הצליל העגול והאחיד הזה בוויברטו. עכשיו, ויברטו יכול להיות יותר עמוק, אוקיי? הוא יכול להיות יותר מהיר. אני אנסה להדגים את זה בצליל ולא בציורים, כי אני מצייר עם העכבר וזה יוצא על הפנים. אבל שימו לב, ויברטו יכול להיות מאוד גס ועמוק. הוא יכול להיות הרבה יותר קטן ועדין. הוא יכול להיות ממש ביבי קינג כזה. בקושי מורגש. והוא יכול להיות מהיר, כמו שעשיתי עכשיו. הוא יכול להיות איטי. בסדר? יש הרבה אפשרויות, אבל מה שחשוב זה א', בשלב הראשון, לוודא שיש לכם שליטה, שהוויברטו נשמע כמו שאתם רוצים, ואתם לא אוטומטית זורקים, וזאת בדרך כלל הטעות שאני רואה תמיד שעושים, מנגנים, וישר עושים ויברטו, בלי שום קשר לכלום, בלי שום קשר גם לבית, ובית זה לעשות ויברטו שהוא לא בהכרח תמיד אותו דבר. לא כל הוויברטואים שלנו שאנחנו מנגנים נשמעים אותו דבר. למה? כי ויברטו קשור לשיר, לאווירה, לרגש, לקצב של השיר, בסדר? לפעמים אני אעשה ויברטו שהוא כזה ארוך, בלתי מורגש, לפעמים אני אעשה אותו כזה גס ועצבני, בסדר? לפעמים אני אעשה אותו קטנצ'יק. הכל בהתאם למה שבא לי לנגן. אז מה שחשוב כשמנגנים ויברטו, להתנסות בסוגים שונים של ויברטו, להרגיש אותם וכו'. אוקיי? אז נכון. אוקיי, אני אתייחס שנייה להערה שכתב לי פה הדר, כתב או כתבה, סליחה, אני לא בטוח, אבל שכתב, תודה. להערה שכתב לי הדר, הוא כתב לי לגבי בנד, זאת אומרת, שאפשר לעשות ויברטו גם כלפי מטה, אם עושים בנד. זה נכון. זאת אומרת, אמרתי שוויברטו, כשאנחנו עושים אותו, אנחנו לא יכולים לעשות את הדבר הזה מתחת לפיץ'. אבל אם אני עושה את הצליל, אני מגיע אליו בבנד, עכשיו אני יכול לעשות ויברטו גם בירידה, כי מראש עליתי בבנד ואז אני יכול קצת לרדת ולעלות, אוקיי? אני יכול אפילו גם לעלות וגם לרדת, אפשר לשחק עם זה. נכון? זה דרך אגב כבר שילוב של טכניקות, משהו שאני אגע בו טיפה בסוף. יש הרבה דברים שאפשר לעשות, אז כן, יש מקרים שונים, יש לי גם את הוומי בר, נכון? שגם בזה אם אני אספיק אני אגע קצת לקראת סוף השיעור, שגם זה מאפשר לי קצת להוריד את הצליל וכו'. אוקיי, אני חושב שנגעתי בכל הדברים העיקריים לגבי ויברטו. סבבה. טיפ קטן אחרון לגבי ויברטו. דבר שאני רואה שעושים הרבה פעמים, שמנגנים את הצליל ושם מתחילים על הוויברטו. מה שאני מציע לנסות ולאמץ ולעשות רוב הפעמים, קודם כל לתת את הצליל, לתת לו שנייה אחת להתנגן, ואז להוסיף עליו ויברטו. שמעו איזה יופי. שים קצת דיסטורשן. זה מוסיף המון לצליל אחרי שכבר ניגנתם אותו. בסדר? אז לא מיד לתת עליו ויברטו, לתת לו להתנגן, ואז להוסיף עליו את היופי הזה. אוקיי, האם יש שאלות לגבי ויברטו נוספות? לפני שאני מתקדם? אין שאלות. פגז. הטכניקה הבאה שאני אגע בה, דווקא עכשיו אני עובר ליד ימין, היא נקראת פלמיוטינג. פלמיוטינג זה השתקת כף יד. בסדר? השתקת כף יד זה בעצם כשאני לוקח את החלק הזה של כף היד ומניח על המיתרים, ואני מקבל את הסאונד, במקום הסאונד הזה, שוב, זה משהו שגם עדיף לעשות עם דיסטורשן, נשמע טוב יותר. במקום שהגיטרה תשמע ככה, תשמע ככה. כמובן שאם אני משלב פלמיוטינג עם ובלי פלמיוטינג זה כבר נשמע זה כלי שהופך את הנגינה הרבה יותר מגוונת ומעניינת. זה טוב בעיקר לריפים, פחות לסולואים, אפילו שגם בסולואים זה אפשרי, אני יכול גם אוקיי, במקום גם את זה אני יכול לנגן עם פלמיוטינג, וזה ככה מוסיף קצת עניין. היופי בפלמיוטינג זה באמת הסאונד המאופק הזה, שזה ככה נראה כאילו הולך לקרות משהו, זה יוצר מתח, זה מגניב, תשמעו את זה מלא מלא ברוק, בטח ברוק כבד ומטל כל הזמן.
ובדרך כלל זה יבוא עם דיסטורשן. אבל גם בגיטרה אקוסטית זה יכול להישאר מגניב ויוצר מתח ועניין, יש בזה משהו מאוד, מאוד מדליק. אני אגע עכשיו קצת בדגשים הטכניים, בסדר? של הפלמיוטינג. דבר ראשון, מאוד חשוב להבין שהחלק של כף היד שמבצע את ההשתקה, פלם, P-A-L-M, פלם, מיוט, השתקת כף יד. החלק שעושה את ההשתקה זה החלק הזה, בסדר? בטאבים זה מסומן בדרך כלל ב-PM. דרך אגב, והבנד, שאני שנייה חוזר אחורה, הבנד שאמרתי קודם, בטאבים הוא מסומן בדרך כלל באות B. אם זה תוכנה של טאבים ממש מסמנת כזה, מין גל כזה שעולה למעלה, קו כזה. לפעמים זה למעלה ולמטה, אם זה בנד שעולה ויורד. אבל בטאבים שאתם תראו באינטרנט בדרך כלל מסומן ב-B. בסדר? B, והרבה פעמים בסוגריים את הצליל שאליו עולים, השריג שאליו עולים. למשל 10, B12, עושים בנד על 10, עולים שריג 12. זה ככה לחזור רק לסימונים. ויברטו מסומן בטלטל כזה, כמו גל, עולה ויורד, מן טלטל. ופלמיוטינג ב-PM. אז את ההשתקה, עכשיו אני חוזר, הפלמיוטינג עושים עם החלק הזה, בסדר? שמה שחשוב להבין זה שאני נוגע במיתרים שאותם אני מנגן, שעליהם אני פורט. אם אני עכשיו פורט נגיד על מיתרים 6-5, אז אני רוצה לגעת עם החלק הזה במיתרים 6-5, אבל הכי חשוב שאני מניח בדיוק פה, בדיוק איפה שמתחבר המיתר לסדל, להוקף, בסדר? או לגשר פה. אני מניח את היד, שימו לב, כאן. אני אסרות לכם את זה כמה זוויות שונות. כאן. מה שאני אומר בדרך כלל לתלמידים שלי לעשות את הדבר הזה, ואז לסובב ולנגן. עכשיו, אתם מוזמנים לנסות את זה כמובן, אבל שימו לב טוב טוב לדגש הבא, בסדר? כי פה נמצא כל הפרטים, האלוהים בפרטים הקטנים, אז הנה פרט קטן ומשמעותי. אם אני אקח טיפה יותר מדי שמאלה שלי, לכיוון הצוואר של הגיטרה, לשם, אני כבר משתיק לחלוטין. אם אני אקח טיפה יותר מדי ימינה, אני כבר לא משתיק בכלל. יש לי פה טווח מאוד קטן של משחק של ימין ושמאל שאני משחק בו, שבו אני מוצא את הסאונד המושלם. אני יכול קצת לשחק, נסו טיפה ימינה, טיפה שמאל, לקחת את זה. בסדר? שוב, אני קצת קשה להראות לכם כי היד מסתירה את זה כשאני מנגן, אבל אם אתם תראו את זה מכאן, שימו לב, כשאני עושה עם פלמיוטינג ובלי פלמיוטינג, כל מה שאני עושה זה את התנועה הזאת. בעצם המשחק הזה של להרים להניח, זה המשחק של הפלמיוטינג. פלמיוטינג לרוב אנחנו נעשה רק עם פריטות כלפי מטה, דאון, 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 בסדר? יותר זורם מאשר הפריטה כלפי מעלה, אפילו שאפשר גם פריטה כלפי מעלה, בטח אם אני פורט רק על מיתר אחד או לא. לרוב הפלמיוטינג יבוא על פאוור קורדס, אוקיי? זה יבוא גם הרבה פעמים דיסטורשן כמובן, או על מיתר שישי, מה שעושים הרבה פעמים במטל, זה... המיתר השישי פתוח עם פלמיוטינג, וכשיש לי אקורד אני עושה בלי פלמיוטינג. ואז בעצם זה הופך את הריפים להרבה יותר מעניינים. זה משהו שקורה כל הזמן ברוק. ככל שהוא יותר כבד, שומעים את הדברים האלה יותר, בסדר? השתקת כף יד, פלמיוטינג. אז זה לגבי הטכניקה, לגבי הסימון, וקצת משחק, תוודאו שהאוזניים שלכם מכוונות אתכם. זאת אומרת שתנו, אתם צריכים לשמוע את הציל ולפי זה לתקן את המיקום עד שתתרגלו לזה קצת. הטעות שאני רואה הרבה פעמים זה שלא משתיקים עם החלק הנכון. במקום להשתיק עם החלק הזה, מניחים את החלק הזה. החלק הזה זה השתקה אחרת לגמרי, שאני לא אגע בה בשיעור הזה. שוב, נגעתי בה בשיעור של העקרונות והיסודות של טכניקה לגיטרה חשמלית. זה משהו אחר, זה להשתיק מיתרים בכלל שלא יעשו לנו רעש. אבל כשאני רוצה את הפלמיוטינג, את הסאונד המגניב הזה, עם החלק הזה, אוקיי? אני מקווה שזה ברור. אם אין שאלות, ואני רואה שאין שאלות, אני מניח גם שזו טכניקה שלרובכם לפחות היא כבר די מוכרת. אני אגע עכשיו בהרמוניות. נתחיל מהרמוניה טבעית. Natural Harmony והרמוניה מלאכותית, או Pinch Harmony, או Artificial Harmony, או Squeal, כמו שקוראים לזה הרבה פעמים.
אני בעצם צורח. אז בואו נתחיל גם מההרמוניה טבעית. מה זה הרמוניה טבעית? כשאני מנגן צליל כלשהו, אז יש את הצליל עצמו, ויש הרבה אוברטונים, צלילים עיליים שנוספים על הגיטרה. זה נכון בכלל בטבע, לא רק בגיטרה, אני לא אעמיק בנושא הזה עכשיו, שזה נושא מאוד מעניין. יש לי אפשרות בגיטרה, בחלק מהמקומות, חלק מהסריגים, לנגן בצורה כזו שאני מבטל את הצליל העיקרי, ומשאיר רק את האוברטונים, רק את הצלילים העיליים, זה נקרא, או צלילים הנלווים. בסדר? שימו לב, אם אני אעשה נגיד ככה, אני עכשיו בשריג 12, אני בכוונה עושה את זה בשריג 12, אתם תראו שלא בכל שריג אפשר לעשות את זה. שריג 12, אם אני לוחץ עליו, מנגן אותו, הוא נשמע ככה. עכשיו אתם שומעים גם את הציל של שריג 12, אני טיפה ארכך את הסאונד, גם את הציל של שריג 12, וגם את הצלילים העיליים, את האוברטונים. עכשיו שימו לב מה אתם שומעים, אני עושה ככה, ואתם שומעים רק את האוברטונים, בסדר? איך אני עושה את זה? אני נוגע מעל שריג 12, קודם כל אני מניח את האצבע עכשיו לא עם הקצה אלא עם הכרית, ואני שם, שימו לב, בדיוק על השריג, לא מתחת לשריג כמו שבדרך כלל אנחנו לוחצים, אלא ממש על השריג. אני נוגע, אני לא לוחץ, אני רק נוגע קלות, פורט ומיד מרים את היד. אני צריך לפרוט קצת חזק ביד ימין, אני יכול לעשות את זה בכל אחד מהמיתרים, אבל בדיוק מעל השריג. אם אתם לא בדיוק על השריג, אתם קצת מתחת או קצת מעל, ולא בדיוק עליו, אז לא יוצא לכם צליל. ואם אתם לא עם הכרית, יהיה לכם מאוד קשה להוציא צליל. צריך לעשות עם הכרית כי הרבה יותר רכה. ואחרי שפרטתי, אני מרים מיד את האצבע. זה משהו שכדאי קצת לנסות לשחק בו, הוא ממש מגניב. תחשבו שאני מנגן. זה קצת היה מושתק עכשיו, הנה. אוקיי? ב-Nothingness Matters של מטאליקה הם מנגנים את זה, בהתחלה יש להם איזה קטע כזה. עושים את זה המון, או לא המון, סליחה, זה לא מאוד, זאת, ברוב השירים אתם לא רוצים לשמוע את הטכניקה הזאת, היא לא נפוצה כמו הטכניקות הקודמות שהזכרתי, אבל כן משתמשים בזה לפעמים ויש בזה משהו נחמד ומגניב. מה שכן, קודם כל לגבי התרגול שאתם עושים את זה, מה שאתם צריכים לוודא, שוב, בדיוק על השריג עם הכרית, לתאם בין יד ימין ליד שמאל, לפרוט ומיד להרים, לפרוט מספיק חזק, לוודא שידיים מסונכרנות. בסדר? אני מקווה שאתם מצליחים, בדרך כלל כשאני למד את זה בשיעורים, אז אני נותן לתלמידים לנסות שוב ושוב, ואני עובר אחד אחד ואני מזכיר להם את אותם דגשים, כי אם זה לא מצליח זה בגלל שלא מקפידים על אחד מהדגשים. הכרית בדיוק על השריג, זה קריטי, בדיוק על השריג, השריג הזה, מעל הנקודות, פה, 12, בסדר? לא כאן, פה פשוט לא יצא לכם, כאן יצא. תראו איזה הבדל גדול במרווח של חצי סנטים. עכשיו, החיסרון או המגבלה של הטכניקה הזאת, שאני לא יכול לבצע אותה בכל מקום על המיתר. בלי להעמיק בזה יותר מדי, אני יכול לעשות את זה רק במקום שחוצה את המיתר לחלקים שווים. למשל, שריג 12 זה בדיוק האמצע של המיתר. כל האורך של המיתר זה, שריג 12 זה בדיוק חצי. אני יכול לעשות את זה גם בשריג 7, בשריג 5, כבר יותר קשה. בסדר? בשריג 17, יותר קשה. פה למעלה זה כבר באמת קשה יותר, אבל זה אפשרי. אוקיי, 19. אבל בדרך כלל עושים את זה בסריגים 7 ו-12. לפעמים על 5. בסדר? זאת אומרת שאת הטכניקה הזאת, הרמוניה טבעית, אי אפשר לעשות בכל מקום. זהו, זה לגבי הרמוניה טבעית. איך מסמנים אותה? בתווים מסמנים אותה בצורה של מאוין, תו מאוין. בטאבים זה לא קבוע, אתם יכולים לראות אבל NH, Natural Harmony, בסדר? שמתייחס לדבר הזה. הטכניקה הבאה שאני אגע בה, הרמוניה מלאכותית, Artificial Harmony, בסדר? היא לא טבעית כמו זאת, היא מלאכותית. וההרמוניה, הטכניקה הבאה שאני מסביר, בניגוד לקודמת, הטבעית היא נהדרת בגיטרה אקוסטית וקלאסית, נשמעת נהדר. את הטכניקה הבאה, אם אין לכם גיטרה חשמלית, ואם אין לכם דיסטורשן ככה, עם שערות בשיניים,
אז הטכניקה הזאת היא לא כל כך רלוונטית, בסדר? הטכניקה הזאת נקראת פינץ' הרמוני או הרמוניה מלאכותית, וזה בעצם הדבר הבא. בואו נשים פה ככה הרבה דיסטורשן. אני מוציא צרחה מהגיטרה. עכשיו, אני לא יודע כמה טוב זה עובר, אני מניח שזה עובר, כבר עשיתי את זה בשיעורי זום, אני מניח שאתם שומעים את זה, אבל זה נשמע כאילו, הגיטרה צורחת, פתאום יש בה משהו, איזה קטע מגניב, וכשאתם נותנים את הצליל הזה בזמן הנכון, זה פתאום, וואו, זה מגניב, כל מי שמע אתכם הוא עם פה פעור. יש משהו בטכניקה הזאת שהוא מאוד מאוד מרשים, הוא מאוד מגניב ומאוד מפתיע גם, כי הגיטרה פתאום מוציאה צלילים מיוחדים ושונים. כמובן שזה הכל צריך להיות בטוב טעם ולא להתלהב ולהגזים עם זה, כי אז זה מאבד מהיופי שלו. אז בואו נלמד אתכם עכשיו איך עושים את ההרמוניה המלאכותית. אני חייב רק להדגיש שהטכניקה הזו היא קצת טריקית בהתחלה, היא קצת מאתגרת, עד שככה נופל האסימון והדברים נכנסים. ואני אגיד לכם מה האסימון שנפל אצלי, שבהתחלה, כשאני לא הצלחתי את זה בהתחלה, רק מדי פעם, אבל נגיע לזה לאט לאט. אז ככה, קודם כל, איך אני מבצע את הטכניקה הזאת? דבר ראשון, לפני שאני מתחיל בכלל, אני חייב לוודא שני דברים, בסדר? שני דברים חשובים. דבר ראשון, שבגיטרה החשמלית אני נמצא למטה, על הפיקאפ הזה של הברידג', אוקיי? אפשר לעשות את זה גם על הנק, אבל בקושי. אני רוצה את זה על הברידג'. ווליום פתוח עד הסוף בגיטרה, לתת לו הרבה ווליום, וכמובן, כמו שאמרתי קודם, דיסטורשן. והרבה דיסטורשן. מה קורה כשאני בלי דיסטורשן? הופה, זה הולך להישמע ככה. ככה זה נשמע בלי דיסטורשן. בקושי שומעים את זה, אוקיי? כך שהטכניקה הזאת צריכה דיסטורשן, צריכה כוח, צריכה ווליום, והיא צריכה אותנו על הברידג'. הברידג' של הגיטרה יודע להוציא את הציל הזה הרבה יותר טוב. זה דבר ראשון, כי אם אתם לא מתחילים מהנקודת פתיחה הזאת, אז כבר אתם סתם תריבו עכשיו עם תחנות רוח, בסדר? אז ווליום, דיסטורשן, עכשיו נעבור לטכניקה עצמה. הטכניקה, אני עושה אותה גם כן, כמו שאמרתי קודם בפלם מיוטינג, גם את זאת אני עושה עם יד ימין, לא עם יד שמאל. זו היד שמפיקה את הצליל. עכשיו, שימו לב. לא משנה איפה אני מנגן, אני יכול לנגן בניגוד להרמוניה הטבעית, אני יכול לנגן את זה בכל מיתר, בכל שריג בעיקר. גם את הטבעית אני יכול לנגן בכל מיתר, אבל פה אני יכול לנגן גם בכל שריג. אני בוחר שריג מסוים, לוחץ. מה שאני עושה, אני פורט. קצת קשה להראות את זה, אני בעיקר אסביר. אבל מה שאתם לא רואים, זה מיד אחרי הפריטה, אני פורט ואני נוגע עם החלק הזה של האגודל. אתם רואים, אני מחזיק פה את המפרט, והחלק הזה של האגודל שצמוד למפרט, נוגע במיתר מיד אחרי הפריטה. עכשיו, הוא נוגע קצת ומנתק מגע, הוא לא נשען, הוא נוגע קצת, והמגע הזה, זה מה אני עכשיו בלי דיסטורשן, אתם שומעים את זה מאוד חלש, אבל המגע הזה הוא מה שמייצר את ההרמוניה הזאת. עכשיו, צריך לפרוט חזק. אני קצת, אחרי שאני פורט, אני נשען על המיתר הבא, זה גם כן משהו שעוזר לי לפרוט חזק ולדייק. והתרגול העיקרי שלכם בהתחלה הוא זה. לעשות את זה וקצת לגעת עם האגודל. אוקיי? עכשיו אני מניח שתוך כדי שאני מסביר, אתם קצת רבים עם הגיטרה, טק, טק, בסדר? תריבו שנייה אחת, אני אקח שלוק מהתה. עכשיו, שוב, זה קצת טריקי, זה דורש קצת עבודה, אבל הדבר העיקרי שאני לא ידעתי בהתחלה, ולא הבנתי למה אני רב עם הטכניקה הזאת. לפעמים הייתי מצליח, אבל שני דברים לא הבנתי למה. דבר ראשון, למה אני לפעמים מצליח ולפעמים לא מצליח. כאילו, אני עושה אותו דבר, לפחות נראה לי שאני עושה את אותו דבר, ולפעמים זה יוצא לי, לפעמים לא יוצא לי. אני כאילו, היה לי 30% שזה יעבוד במקרה הטוב. אחרי שעבדתי על זה, אחרי שתאמנתי על זה הרבה. כאילו, זה לא היה תלוי בי. לא הבנתי למה לפעמים יוצא, לפעמים לא יוצא. ודבר שני, גם כשיוצא, לא תמיד יצא לי אותו דבר, אותו צליל. כי גם כשאני עושה את הפינץ', יש לי כמה צלילים שונים שאני יכול לעשות. ואני אדגים את זה עוד רגע. וזאת הנקודה שהרבה אנשים לא מודעים אליה והיא תוקעת אותם. שימו לב. קצת דיסטורשן.
הרבה דיסטורשן, לא נגזים, כי עושה לי רעש. יאללה, שימו לב. אני עכשיו עושה את זה. עכשיו אני יכול לפרוט על המיתר לכל האורך שלו במקומות שונים. יש מקומות שיצא לי ציל מסוים, יש מקומות שיצא לי ציל אחר, ויש מקומות שלא יצא לי ציל בכלל. שימו לב. שימו לב, פה לא יוצא לי. פה לא יוצא לי. פה יוצא לי ציל אחר. אוקיי? כך שאם אני מנגן בסריג הזה למשל, כמו שאני עושה עכשיו, אני צריך לנגן מקום מסוים, ואם אני עולה סריג ואני רוצה ציל אותו דבר, זאת אומרת, נגיד זה נותן לי עכשיו אוקטבה מעל, אם אני עולה לפה ואני רוצה גם אוקטבה מעל, אני צריך גם ביד ימין, קצת לכאן. בסדר? מה זה אומר אוקטבה מעל? הפינץ' ההרמוניה הזאת נותנת לי צילים גבוהים במרווחים של אוקטבה, או אוקטבה וטרצה גדולה, או אוקטבה וקווינטה. אם זה לא אומר לכם כלום המושגים הזה, אז האלה תתעלמו, עזבו את זה, בסדר? אבל זה בעצם יכול לתת לי צלילים במרחקים שונים מצליל המקור. והמיקום קובע את הציל שזה ייתן לי. וזה מה שאני לא הבנתי, למה כל פעם יוצא לי ציל אחר, ולא ידעתי שאני צריך גם לשחק עם המיקום. אז כשאתם עושים את זה, נסו לעשות לתפוס מקום אחד וקצת לפרוט במקומות שונים. שוב, פורט, נוגע פה קצת עם החלק האחורי של האגודל, ומיד עוזב. בסדר? האם יש שאלות לגבי הטכניקה הזאת? ואל תכעסו עליי אם אתם לא מצליחים אותה עכשיו, כי זו טכניקה שדורשת קצת סבלנות ועבודת נמלים. טיפה לשחק איתה. אין הרבה דגשים, זה לא כמו הבנד למשל שלימדתי, שיש הרבה דגשים של האחיזה והתנועה והאצבעות ולהצמיד, זה לא הרבה דגשים, הרבה דברים לשים לב אליהם. זה בעיקר להצליח לעשות את מה שאתם מנסים לעשות. בסדר? אז תהיו סבלנים עם הטכניקה הזאת. האם יש שאלה לפני שאני מתקדם? אוקיי, אנחנו לקראת הסוף, אני אנסה מכאן קצת להריץ וקצת לזרז את הטכניקות הבאות שנשארו לנו. אני רוצה לגעת קודם כל בטרמולו, נעבור לטרמולו. טרמולו זה בעצם, שימו לב, טרמולו דרך אגב זה מושג קצת מבלבל, כי טרמולו במוזיקה יש לו 3 פרשנויות שונות, בוא נגיד, בסדר? זה מילה אחת שיש לה 3 משמעויות. משמעות אחת בטרמולו, לפעמים אתם תראו של הידית הזאת, לוומי בר, לפעמים קוראים לה טרמולו בר, או ידית טרמולו, בסדר? זה דבר אחד. דבר שני, טרמולו, יש אפקט בפדלים של הגיטרה שנקרא טרמולו, ומה שעושה טרמולו הוא בעצם משחק בווליום. זה כאילו, זה אפקט טרמולו, כמו בכל הסרטים של טרנטינו בערך, יש את האפקט הזה. ואני מדבר דווקא עכשיו על טרמולו כעל שיטת נגינה או טכניקה, שבעצם טרמולו זה פריטה מהירה. זה טרמולו, אוקיי? אפרופו טרנטינו, עכשיו כאילו זה במקרה יצא, לא תכננתי. אבל זה. אני יכול במקום ציל אחד ארוך, לתת הרבה פריטות קצרות ומהירות על אותו מיתר. בסדר? הטכניקה הזאת היא לא יותר מדי מתוחכמת, אבל היא נחמדה והיא כן דורשת תרגול. וברמה הטכנית היא גם מפתיעה, היא גם נותנת קצת אפקט של מנדולינה כזה, כמו ששמעתם עכשיו, משהו נחמד ומעניין, לתת אותו מדי פעם. אני רוצה רק להדגיש שיש 2 גישות לפריטה של טרמולו. יש נגנים שעושים את הטרמולו מפה, משורש כף היד, את התנועה הזאת, קטנה ומהירה. אני דרך אגב ביניהם, אני מעדיף את זה. אבל יש נגנים לא פחות טובים, שאומרים, כשאני עושה טרמולו, הרבה יותר קל לעשות את התנועה מכאן, מהמרפק, תנועה כזאת. כמובן שהתנועה לא כזה ארוכה כמו שאני מדגים עכשיו, אלא תנועה קצרה, אבל שבאה מהמרפק. אוקיי? התנועה הזאת. אז אתם יכולים קצת להתנסות בזה ובזה. אני עושה את זה כמובן עם פריטה נשענת. שוב, אם אתם בקטע של גיטרה חשמלית, זה הצעדים הראשונים. תראו את הסרטון על צעדים ראשונים בגיטרה חשמלית, את השיעור ההוא. עכשיו אני מסביר את העקרונות האלה. אני לא עושה את זה פריטה חופשית ככה באוויר, אלא נשען על המיתרים, ופורט,
ומנסה לצמצם את התנועה. עוד דגש קטן לגבי המפרט, כדאי לוודא שהמפרט יש לו איזושהי זווית קטנה כזאת. זאת אומרת, אם אלה המיתרים, היד שלי זה המיתרים וזה המפרט, אוקיי? מיתרים המפרט. אני טיפה מסובב את המפרט לכאן. המפרט לא בדיוק ככה, אלא קצת ככה. כאן הוא לא בדיוק ככה, אני יודע שקצת קשה לראות את זה. הוא לא בדיוק ככה, הוא קצת בזווית כזאת. אני קצת מגזים עכשיו, אבל אני קצת מסובב אותו לכאן. בסדר? זה נכון בכל פריטה, או ברוב הפריטות, בטח ובטח בטרמולו. אז זאת טרמולו, פריטה מהירה. שמים את זה הרבה פעמים ב-TR, באותיות TR, טרמולו. אוקיי? אני רואה אתם שקטים, אז או שאין שאלות והכל מובן ואני מסביר מדהים, או שנרדמתם. שניהם בסדר מבחינתי, כן? טוב, יאללה, הטכניקה הבאה שאני אגע בה בקצרה, אני רק רוצה שתכירו אותה. היא נקראת סוויפ, סוויפ פיקינג, S-W-E-E-P. סוויפ זה לטאטא באנגלית, אוקיי? גם בטכניקה, ביד ימין, אני כאילו מטאטא את המיתרים, עושה את הדבר הזה. עכשיו, הסוויפ זה משהו שמשתמשים בו בדרך כלל לאקורדים, לפירוקי אקורדים, ומה שהוא נותן לי זה נגינה מאוד מאוד מהירה ואינטנסיבית, אוקיי? את הדבר הזה, למשל. זה היה הטכניקה של סוויפ. עכשיו שימו לב, יכול להיות שהתפתיתם להסתכל על יד ימין שלי עכשיו, אבל הטכניקה עצמה באה לידי ביטוי בעיקר ביד שמאל. סליחה, הפוך, רגע, התבלבלתי. יכול להיות שהסתכלתם על יד שמאל שלי עכשיו, אבל הטכניקה באה לידי ביטוי ביד ימין, ביד הפורטת, פה, במפרט. אני בעצם עושה את הדבר הזה. אני כאילו מטאטא את המיתרים ועושה תנועה אחת של פריטה כלפי מטה וכלפי מעלה. עכשיו, אם אתם נגנים יחסית מתחילים בגיטרה חשמלית, לא הייתי מתעכב על הטכניקה הזאת. אם אתם כבר קצת יותר ממתקדמים ואתם רוצים להתחיל להכיר, אז כן הייתי מתחיל לגעת בה על 3 מיתרים בצורה מאוד פשוטה. לעשות דרך אגב, מה שעשיתי עכשיו זה מהלך אקורדים, A, M, G, F, E. אז לקחת איזשהו... או... איזה משהו כזה, משהו פשוט, ולעבוד על זה כשהדגש והמטרה הכי חשובה, ופה אני רוצה טיפה לגעת בטכניקה. ארפג'ו זה נושא שקשה ללמד בלי שיש רקע קצת באקורדים ודברים כאלה, בסדר? אז אני לא רוצה להעמיק בו עכשיו, ויכול להיות שמהנושא הזה לא תיקחו יותר מדי, וזה גם בסדר. אבל אם אתם כן לוקחים מזה משהו, הדבר הכי חשוב בטכניקה של הסוויפ, זה לוודא שהיד עושה תנועה אחת של פריטה כלפי מטה, ותנועה אחת למעלה. אני לא עושה כזה דבר רק מהר, אלא אני בעצם מטאטא. אני לא נותן למפרט זווית כזאתי, כמו כשאני מנגן אקורדים, אלא ישר. שימו לב שהמרפק גם פעיל, כי אני עובר בין מיתרים. אני עושה את הדבר הזה. רוב הטכניקה כאן זה ביד ימין, אבל גם ליד שמאל יש עבודה, כי יד שמאל צריכה א' להיות מסונכרנת עם יד ימין, ב' אני צריך לוודא שאני לא משמיע, לא מאפשר לשמוע 2 מיתרים ביחד, 2 צילים ביחד. אז אני צריך לעבוד טוב טוב על ההשתקות. בסדר? אז זה הסוויפ ככה רק להכיר, זה באמת לא משהו שאני רוצה להיכנס אליו יותר מדי בשיעור הזה, אני מקווה שאני לא מאכזב אף אחד. טכניקה נוספת, מעכשיו אני רק מזכיר, כי אנחנו צריכים ממש לסיים עוד כמה דקות. טכניקה נוספת נקראת טאפ. מה זה טאפ? אני עושה טאפ, אני מכה בעצם עם יד ימין. זה בעצם כמו האמרון שעשינו, רק שעכשיו אני עושה את זה עם יד ימין. אני יכול גם האמרון וגם פול אוף. מה זה נותן לי? זה נותן לי אפשרות להגיע לצילים גבוהים, רחוקים. ומאפשר לי גם לנגן מאוד מהר. אוקיי? עכשיו, ברמת הטכניקה אין פה יותר מדי, אני אגיד לכם את האמת. אין פה יותר מדי. כן צריך להקפיד כמו באמרון ללחוץ עם הקצה של האצבע, לפגוע בקצה. בינתיים שימו לב שאני נשען על המיתרים האחרים ומשתיק, כי אחרת יהיה לי הרבה רעש רקע. בסדר? אני חושב ששני הדברים העיקריים בטאפינג, אני אישית לא מת על הטכניקה, לא יודע, לא משתמש בה הרבה, אבל זה לא אומר שהיא טובה פחות.
אבל כשאתם כן עושים טאפינג, יש בעצם שני דברים עיקריים שאתם צריכים לקחת בחשבון. דבר ראשון, אתם צריכים לדעת לאן אתם רוצים ללכת. זאת אומרת, להיות מסוגלים לדמיין את הציל ואיפה הוא נמצא, או אם זה בהקשר של סולמות או תבניות, או איך שאתם לא רוצים, אבל לא סתם לזרוק את האצבע לאנשהו, לדעת בדיוק לאן אני רוצה ללכת. דבר שני, מה שאתם רוצים לוודא שאתם קצת מתרגלים זה את המעבר מהפריטה. המעבר מזה לזה, מהפריטה לטאפ וחזרה. המהלך הזה. בסדר? כדי שתוכלו ממש לשלב את זה באמצע נגינה, ולא שאתם עוברים עכשיו לטאפינג, וצריך לעצור, לעבור, לעצור, לחזור, ואז להמשיך לנגן. אז זה טאפינג. לפעמים עושים את זה אפילו עם שתי אצבעות, יש כאלה שעושים את זה עם שתי אלה. אוקיי, אני עשיתי עכשיו עם זאת, אפשר לעשות עם זאת וזאת. אפשר לעשות על שני מיתרים אפילו ביחד. יש כל מיני דברים משוגעים בטאפים, יש אנשים שממש פריקים של זה, מאוד מתים על זה, מאוד אוהבים את זה ומשלבים את זה המון והם עושים כל מיני דברים נחמדים. אתם מוזמנים להציץ. כמובן שמשלבים את זה הרבה גם עם האמרון ופול-אוף והרבה דברים נחמדים. עוד טיפ קטן, לא קשור, כאילו, לא תוכנן, בואו נגיד ככה. אם אני רוצה לעשות טאפ ואז ויברטו, אז שימו לב, אני לא עושה את הוויברטו עם האצבע הזאת, אני עדיין עושה את הוויברטו עם היד הזאת. אופס. הנה. את הוויברטו אני עושה מכאן, גם בזמן שאני מחזיק טאפ אני יכול לעשות על הוויברטו, אבל עדיין יד שמאל עושה את הוויברטו. בסדר? שוב, אני עוד רגע אדבר טיפה על שילוב של הטכניקות, ממש במשפט. אבל זה הטאפ. עוד. ומי בר, שוב זה הדבר הזה, זה גם כן עולם בפני עצמו, עולם ומלואו. אני יכול לעשות איתו גם כמו בנדים. שימו לב שאני יכול, זה תלוי בגיטר, אבל גם לקופף וגם זאת אומרת, גם לרדת וגם לעלות. לא לכל גיטרה חשמלית יש את זה. יש גיטרות שיש להם את זה שזה יכול לעבוד רק לכיוון אחד. יש גיטרות שאין להם את זה בכלל. בסדר? אבל אפשר לשחק עם זה, לעשות את זה גם ויברטואים. מה שנחמד זה שזה ברגע שקצת מתחילים לשלוט בזה, זה כלי נחמד שעושה דברים, עושה צלילים מוזרים מהגיטרה, דברים מעניינים. ברגע שמשלבים את זה עם טכניקות אחרות, בכלל זה נעשה מגניב. אז זה אתם מוזמנים לשחק עם זה. גם פה קצת להתרגל לדבר הזה, לחשוב איך אתם עובדים איתו, איך אתם מחזיקים אותו, לראות מה שנוח לכם. אתם יכולים קצת להסתכל על גיטריסטים, כל אחד עושה את זה קצת אחרת. אני לרוב עושה את הדבר הזה, ככה. אני כמעט אף פעם לא מושך אותו, אני כמעט תמיד רק דוחף למטה, ואני עושה את הדבר הזה, אוקיי? עם האצבעות האלה, בזמן שהמפרט כאן באיקון הנגינה. דרך אגב, אפשר לבחור כמה זה יהיה יציב, חזק או משוחרר, אתם יכולים שזה יהיה תמיד מקובע פה, ואז רק תמשכו ואז תצטרכו להוריד, אני אוהב שאני עוזב והוא נופל. אז יש כל מיני דברים, כל אחד ככה מסדר את זה איך שהוא רוצה. טכניקות אחרונות, Ghost Notes, רוחות רפאים. מה זה Ghost? Ghost זה כשאני מנגן על צליל מיתר שאני משתיק אותו. זה יכול להיות באקורדים. אני בעצם משתיק. אז זה הדבר הזה, יכול להיות מאוד פאנקי ומדליק, ואני יכול לעשות את זה גם בסולואים, ממש צלילים בודדים. ואז זה משהו שהוא נחמד, מוסיף קצת פאנצ'יות, קצת גרוביות לנגינה. אני קצת מתופף תוך כדי שאני מנגן. אפשר לעשות את זה דרך אגב גם כזה דבר, כשאני משתיק את כל שאר המיתרים, זו טכניקה יותר קשה בהתחלה, אבל שימו לב. אני פורט על כולם, אבל משתיק אותם מיד שמאל, אתם שהם רק ציל אחד. בואו נעשה את זה עם טיפה פייזר ואוברדרייב, תשמעו איזה מגניב זה. אתם שומעים רק את זה. אני פורט על כולם וכולם מושתקים. ולפעמים אני משתיק גם את זה. אז זה משהו שגם כן נחמד בשביל הגרוב, בשביל הקצב. אז זה נקרא Ghost Notes, תווי רוחות רפאים, בסדר? תווי רפאים.
זהו, זה לגבי הגוסטים. דבר נוסף נקרא דאבל סטופס, זה אני רק רוצה שתכירו את המושג בלי להעמיק בו יותר מדי, זה מאוד פשוט, זה לא טכניקה מיוחדת. דאבל סטופס זה כשאני מנגן שני צילים ביחד, למשל. וזה מוסיף הרבה עומק ונפח לנגינה ולסולו שלי. המעבר לדאבל סטופ ומדאבל סטופ בחזרה לצלילים בודדים, יש לו איזושהי דרמטיות, איזשהו שינוי כזה דרמטי בתחושה של הנגינה, אז זה כלי נחמד שכדאי להשתמש בו. ברמת הטכניקה אני רק אציין שאני יכול לעשות את זה בשתי דרכים. או לפרוט עם המפרט על שני מיתרים, או להשתמש גם באצבע הזאת. אפשר גם לשלב מפרט ואצבעות ביחד. ודבר אחרון, איך אפשר בלי? סקראץ', טכניקה פשוטה, דבילית קצת אפילו, אבל כשהיא באה במקום יכולה להיות מגניבה, וזה בעצם בפני עצמו זה לא מוזיקלי בכלל, נכון? אבל כשזה בא פתאום עם הטופים או עם הבאס או פתיחה שיוצאת איזשהו מתח לקראת, משהו כזה, השיר של מלוז, אני לא זוכר אותו בדיוק, אבל גם כאילו מתחיל עם הדבר הזה, וזה משהו שהוא נחמד. בעצם כל מה שאני עושה, אני מסובב את המפרט לצורה הזאת, ומחליק אותו ככה על המיתרים בעצם, לשמוע את החריקה הזאת. אוקיי? טכניקה פשוטה. אתם תחליטו אם היא טובה לכם, לא טובה לכם שימושית. היא רק כשהיא באה במקום, קשה למצוא לה את המקום שלה לפעמים, כי היא טכניקה קצת ייחודית כזאת. אבל כשהיא באה במקום יש לה את הקטע שלה, הקטע מגניב, בעיקר כשזה בא עם עוד כמה דברים מסביב, אם אתם מנגנים עם עוד אנשים. היא לא תבוא כחלק מסולו בדרך כלל, או זה, אלא כניסה, פתיחה, לפני שנכנס את הגיטרה, כל מיני דברים כאלה. אוקיי. זהו, כמובן שיש עוד טכניקות כאלה ואחרות שאני לא נגעתי בהן. אני עכשיו אוריד את הגיטרה, כי אנחנו מסיימים. אבל הטכניקות שנגעתי בהן היום, וזה המון, אני אחזור עליהן ככה בקצרה, דיברתי על אמרון ועל פול אוף וטריל וסלייד ובנד וויברטו ופלמיוטינג והרמוניה טבעית, הרמוניה מלאכותית וטרמולו וסוויפ וטאפ ווומי בר ועל הגוסט נוטס וסקראצ'ים כמו שראיתי עכשיו והדאבל סטופ שזה צלילים כפולים. זה המון דברים. החוכמה האמיתית, מעבר להתעסקות ולהתעמקות הטכנית בכל אחד מהנושאים האלה, החוכמה האמיתית היא לדעת להשתמש בהם, או בהן, בטכניקות, ובעיקר, שימו לב, לשלב אותן ביחד. בסדר? לשלב את הטכניקות ביחד. זה החלק העיקרי, זה החלק היצירתי, זה החלק היותר קשה, אולי זה החלק היפה. אומרים שיש כמה שלבים של למידה בנגינה בגיטרה לפחות. יש את היישום, יש את השימוש ויש את השילוב. אוקיי? או האינטגרציה. היישום זה קודם כל אתם לומדים טכניקה להצליח בכלל ליישם אותה, לעשות איתה, להוציא מן הציל, לעשות אותה נכון עם הטכניקה, להפיק את הפינץ' הרמוני או את הבנד כמו שצריך וכו'. השימוש זה לדעת תכלס להשתמש בה בנגינה שלכם, לדעת לשלב אותה ולהשתמש בה. באינטגרציה, השילוב, לחבר אותה עם דברים אחרים, בסדר? כי אני יכול לחבר, חבל שהורדתי את הגיטרה, אבל אני יכול לחבר בנד וויברטו וסלייד ואמרון ופינץ' וויברטו. אוקיי? אני יכול לעשות הרבה דברים ביחד. אני יכול לעשות... פרטתי פעם אחת. פלמיוטינג הוספתי עכשיו. פינץ', אוקיי? אני יכול לעשות המון דברים, והחוכמה זה לשלב אותן ביחד. יש המון טכניקות ממה שציינתי עכשיו שיכולות לעבוד ביחד. יש כאלה שלא. בסדר? אבל המון מהטכניקות יכולות לעבוד ביחד. למשל, הרמוניה טבעית
לא יכולה לעבוד עם ויברטו, בסדר? או עם בנד. אז, בסדר. נכון, כותבים לי שזה יכול לעבוד עם ויברטו אם אני עושה ויברטו עם זה, נכון. אם אני עושה ככה, הופ. אם אני עושה את הוויברטו עם הוומי בר, סבבה, זה יכול לעבוד. וזה לא יכול לעבוד עם בנד, למשל, בסדר? או עם... לא כל הטכניקות יכולות לעבוד ביחד, אבל הרוב כן, והיכולת לשלב את הטכניקות האלה ביחד, תקשיבו לסולואים של גיטריסטים גדולים, לרוב היופי האמיתי הוא לא טמון במלודיה או רק במלודיה עצמה, בצילים שהם בחרו לנגן, אלא באופן שבו הם מגישים את זה, השימוש בטכניקות והשילוב של הטכניקות, וזה היופי. וככל שאנחנו יותר נדע לשלוף את הטכניקות האלה ולשלב אותן ולהשתמש בהן, ככה הנגינה שלנו תהיה הרבה יותר מגוונת, מרשימה, יפה ומעניינת. זהו, אני מקווה שהצלחתם ככה לקבל כמה דברים פה בשיעור הזה. אם יש לכם עוד שאלות, הערות, בקשות, אחרונות, לפני שאנחנו מסיימים, עכשיו זה זמן טוב. האם אפשר לעשות טאפינג עם הזרת? שאלה, קודם כל, אפשר? כן, אני בחיים שלי לא ראיתי מישהו עושה טאפ עם הזרת. ואני בטוח שגם יש כאלה שעשו טאפ עם הזרת. אבל שוב, כמו שאמרתי קודם, אתם מוזמנים לנסות ולראות אם זה עובד בשבילכם. עוד שאלות? יופי, אז אני רואה ככה כמה תגובות, שלמדתם כמה דברים חדשים, אני שמח. אוקיי, אני גם רואה פה הערות שלא מצליח לכם כל כך הפינץ' הרמוני. אז כמו שאמרתי קודם, תהיו סבלניים עם הפינץ', תעשו חזק, תנסו להרגיש, לוודא שאתם לא משתיקים. תהיו סבלניים עם הפינץ', הוא לוקח זמן ואין עוד הרבה מה ללמד כאן. זהו, בסדר גמור. אז תודה רבה לכם, תודה רבה לכולכם על הזמן שלכם וההשתתפות שלכם. מקווה שלמדתם ונהנתם, ומקווה לראות אתכם גם בשיעורים הבאים. אז יאללה חברים, שיהיה לכם המשך ערב מצוין ושקט. להתראות.